ספרות להוראת העברית בשפה זרה וקורס למורי עברית המעוניינים להשתמש בטקסטים ספרותיים בשם הוראת העברית. הוראת שפה באמצעות סיפורים ושירים היא בעלת ערך מיוחד. מי שקורא או שומע סיפור או שיר נוטה יותר לקבל ולספוג מידע מאשר מי שקורא או שומע טקסט עיוני או לימודי. הקורס נועד להקנות למורי עברית כלים לשימוש בטקסטים ספרותיים להוראת נושאים לשוניים. הוא נועד להציג יצירות ספרות מגוונות המתאימות להוראת נושאים לשוניים לתלמידים ברמות שונות, וכן להדגים הוראה באמצעות כלי הוראה ייחודיים המקיפים את ארבע המיומנויות של שימוש בלשון: האזנה, דיבור, קריאה וכתיבה. הקורס הוא קורס בינלאומי מקוון הנלמד מרחוק בזמן ובמקום הנוחים לכל לומד, אך במהלכו מתקיימים שני מפגשים סינכרוניים שבהם נפגשים המנחה והלומדים באמצעות צג המחשב והמיקרופון ומקיימים קשר של כיתה וירטואלית. הקורס מיועד למורים המלמדים עברית לילדים, לבני נוער או למבוגרים, ובסיומו מוענקת תעודה. להתראות בקורס הקרוב.